היי. היי! אותך לא ראיתי מלא זמן. וואי, איזה מוזר לראות אותך ככה. חד שהיא סוף. טוב, מה את אומרת שם? נת, רציתי לדבר איתך שנייה. אם זה בעניין של לנסות להחזיר אותי, אז תשכחי מזה. לא חוזרת לשם, אין מצב. סופי, אולי תשארי גם. נעשה מזה כבר ערב בנות. האמת שזה לא ממש מתאים. נטלי, כולם ממש דואגים לך. יופי, אז תגידי להם שראית אותי ואני בסדר ואני פה. אבל פשוט קמת והלכת. חיכו לך בנשרים, את היית אמורה להחליף אותי. אז תגידי שזה הסיפור וזהו. מה? תגידי שאת רוצה שאני אחזור, כי את רוצה להיות עם החבר שלך. אל תמכרי לי שכולם ממש דואגים לי. את זו שהתנדבה לעזור. בגלל זה אני עזבתי את הנשרים, ועכשיו אבא שלך מכריח אותי לחזור כי את פה. מתארת לעצמך איזו קבלת פנים תהיה לי שם? תגידו, לא נמאס לכם להתעסק עם הסמלים על החולצות שלכם כל היום? אין לך מושג כמה נמאס. אז מה את מתכננת? מתכוונת לגור פה כאילו? מה היה סוף? מה רע לגור פה? ממש לא רע, אני מתה על הזול, את יודעת את זה. פשוט אי אפשר ככה לעזוב הכל. למה לא בעצם? Come on, yeah.